שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר שלנו של SolidWorks. היום נדבר על שני נושאים עיקריים, אחד זה appearances, דברים חדשים שקשורים לאפירנס, וכלי חדש נקרא Solar Study, שאני ארצה להסביר עליו. אז קודם כל, בנוגע לאפירנס, כמה דברים שרציתי לדבר עליו, מי שהתקין את 2014, יראה שבאפירנסים יכול להיות יופיע רק רשימה חלקית ואתם תראו למטה יש אזור שנקרא Manage Favorites פה למטה ואנחנו יכולים לראות שלפתע יש לנו פה רשימה הרבה יותר ארוכה עם המון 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 אפשרויות אפשר להגיד לו Select All או Deselect All בלחיצת כפתור ובעצם להחליט מהם האפירנסים שמעניינים אותי ושימו לב שבאמת הרשימה היא הרבה יותר רחבה ממה שהיה לפני כן. אוקיי? וברגע שאני בוחר את אחד מהם אז כמובן שאני כבר אקבל משהו כזה. עכשיו, ישנם אפירנסים ואני אראה לכם אותם שהם בעצם בסביבה התלת-ממדית, בואו נבחר את כולם ונראה אותם. לדוגמה משהו כזה, הבעיה היא שהרצפה היא לא ניתנת כל כך להגדרה, אוקיי? ולכן הוסיפו פה הגדרה נוספת בצנע. שנקראת flatten floor, אוקיי? ברגע שזה flatten floor, אז אתם רואים שהוא מנסה בעצם לשטח את הרצפה, למרות שזו תמונה תלת-ממדית, לתת איזושהי תצוגה שהרצפה שטוחה וכל הסביבה בעצם מסביב. אז זה דבר אחד. אוקיי? דבר נוסף, אם דקה אני אעבור לאיזשהו appearance אחר, לצורך העניין ניקח משהו סטנדרטי, ניקח לדוגמה את plain white, ואני כן אבקש לראות את ה-shadows. אתם תראו שיש פה הגדרה חדשה ב-lights, לא הייתה לפני כן, ה-Lights להזכירכם זה המקום שבו אני מגדיר את התאורה, אם זה directional או spot או ambient או point, יש כל מיני אפשרויות. האפשרות החדשה שנוספה לנו נקראת sunlight, אוקיי? נראה פה את הסימן הזה, הסימן הזה אומר שזה חדש בגרסה הנוכחית ב-2014. ברגע שאני מגדיר sunlight, יש פה כמה דברים שרלוונטיים ל-sunlight. ואתם תראו שזה באמת הגדרה של שמש, תכף נבין מה המשמעות של זה, והאפשרות הראשונה שיש לי פה זה להגדיר את הצפון, אוקיי? את ה-North Direction, ובעצם אני יכול להצביע פה על אחד האג'ים או הפייסים, ובכך להגדיר איפה ה-North, אוקיי? והנה אנחנו רואים פה את השמש מעלינו. אני יכול גם להגדיר מיקומים, אם זה מיקומים קבועים או Specify Location לפי קווי אורך ורוחב עולמיים, לדוגמה את מדינת ישראל, אם תחפשו ניתן יהיה כמובן להגדיר את זה, אני מגדיר את השעה ביום, לדוגמה נתחיל בשעה מסוימת, תאריך, אוקיי? ישנם פה תאריכים ספציפיים שניתן לקבל אותם באופן אוטומטי, במקום לחפש אותם, אוקיי? לדוגמה נעשה פה 8 בבוקר, אנחנו רואים שאת השם זזה, סליחה, 8 בבוקר, הנה, אוקיי? ולהגיד לו אוקיי. עכשיו, המשמעות של זה דרך אגב, היא זאתי שזה באמת הצל שיופיע ב-8 בבוקר במיקום שבחרנו
ואני אוכל לראות מהם ההשפעות, אם לדוגמה המתקן שאני מתכנן הוא מתקן סולארי, אני צריך גישה ישירה לשמש, אני אוכל לבדוק האם הבניינים מסביבי מסתירים או לא מסתירים. ודבר נוסף שאני יכול לעשות, ממש יכול לעשות סטאדי בתוך המושן, תראו, אני מדליק את המושן סטאדי הרגיל שלנו, אני אלך לזמן 0 לצורך העניין, אני אגע בסאנלייט, רגע שנוגע בו הוא נכנס לפה, רואים? אני אזיז את הזמן שלי לזמן הסופי, אני אבצע עריכה פה מלמטה לפרופרטיז של הסאנלייט, לדוגמה אני אכתוב פה עכשיו שהשעה תהיה לא 8, כי אם לצורך העניין 3 אחרי צהריים, אני אגיד לו אוקיי, וכל מה שנשאר לעשות לפליי. המערכת תעשה את החישוב, תכף נראה את זה, ונקבל בעצם אפקט באנימציה של השפעת השמש על הפרגולה הזאת במקרה הזה. אוקיי? בבקשה. אני יכול לראות פה בצד ימין, בצד התחתון של המסך, בצד ימין, איפה שאני מצביע כרגע את הנתונים השונים לאורך האנימציה. אוקיי? מקווה שאתם מצליחים לראות את זה. ואני יכול לבחון, שוב, אם אני שם מתקן שמסביבו יש בניינים ואני אמדל לפחות את גובה הבניינים ואני אראה את ההשפעות אם אני מתכנן מערכת סולארית או אם אני מתכנן מערכת כלשהי שצריכה גישה סולארית או כל דבר אחר, זה יכול מאוד מאוד לעזור לי וכך לראות את ההשפעות. מי שלא מכיר, ניתן בסופו של דבר את אותה אנימציה, אתם רואים לעשות לה סייב, לשמור אותה החוצה כ-AVI, אוקיי? וכמובן להשתמש בזה אחר כך לכל צורך כלשהו. אז רציתי לשתף אתכם, אני מזכיר לכם, באפירנסס השונים שנוספו ב-2014, במנג שלהם, איך אני מנהל אותם, זה שאני יכול לעשות פלאט לפלור, אם אני צריך, ואת הנושא של הסאנלייט, כ-Lights, ואם אני ארצה להשתמש בזה בתור אנימציה, אבל זה נקרא Solar Study. אז אם יש שאלות, אני אשמח לענות. בואו נראה מה הם השאלות. אתם יכולים לכתוב את השאלות שלכם. אוקיי, אני אמתין לשאלות. אוקיי, תודה לכם, נתראה בפעם הבאה.